שלום לכולם, שמי נילי עמית, אני משמשת כמקשרת לענייני ישראל במוזיאון פולין, המוזיאון לתולדות יהודי פולין. אנחנו רוצים להזמין אתכם לתערוכה זמנית חדשה שתהיה פתוחה עד ה-22 במרץ 2021. התערוכה הזאת מוקדשת לשכונת מורנוב, השכונה שבלב שלה עומד המוזיאון שלנו, מוזיאון פולין. הייתה זו לפני המלחמה שכונה שבה גרו בעיקר יהודים. היא הייתה חלק מהגטו, היא נהרסה עם כיבוש הגטו על ידי הנאצים. ואנחנו בתערוכה הזאת מנסים להנציח את חייה בעבר, את חייה בזמן המלחמה ואת חייה גם בימינו. במהלך בניית המוזיאון נערכו כאן שתי חפירות ארכיאולוגיות, אחת ב-1998, אחת ב-2009, ובמהלך החפירות האלה מצאנו חפצים, חפצים נוגעים ללב, שברי צלחות, מסרק, מספריים, אריח של קרמיקה. חפצים האלה שהיו שייכים לאנשים שאינם, לחיים שנעלמו, מוצגים בתערוכה הזאת. אחד המיצגים בתערוכה שלנו הוא ציר הזמן. ציר הזמן שמספר בעיקר על התולדות של השכונה הזאת מהמאה ה-18, אבל בעיקר כשהיא נשאה אופי כל כך יהודי. אז הנה בית הכנסת הגדול שפוצץ כסמל להכנעת המרד בגטו ורשה. הנה בניינים מרשימים, והנה התקופה של המלחמה. החיים בגטו, אחר כך הרס הגטו, ואנחנו מסיימים עם מבט החוצה אל שכונת מורנוב החדשה ואל האנדרטה של נתן רפופורט שמנציחה את זיכרון השואה והגבורה, והאנדרטה הזאת שניצבת מול מוזיאון פולין בעצם מספרת את הטרגדיה של השואה, ואנחנו במוזיאון שלנו גם מנציחים את הטרגדיה הזאת אבל גם מנסים לספר על האושר של תרבות ששגשגה כאן כמעט 1,000 שנה והלכה ועבדה. בתערוכה המעניינת והמרגשת יש גם מצגים אומנותיים. כפי שאתם רואים, נמצא כאן מצג אומנותי שנוצר על ידי האומנית הפולניה ידוויגה סביצקה. אין צורך להסביר כאן, אלה קולות, זה ניסיון לקלף את השכבות של הזמן על מנת לשמוע את הקולות שהיו בשכונה הזאת בכל מיני שפות.